אני רק חצי דקה אחרונה, אני מסכם. אנחנו מדברים על מהפכה, וזה הדבר החשוב שאזרחי ישראל צריכים להבין. אנחנו מדברים על מהפכה באופן השליטה הישראלית בשטחים ועל הפלסטינים. אנחנו מדברים על תהליך של סיפוח השטחים, וזה מה שצריך לעלות בצורה ברורה. מי שתומך בסיפוח השטחים שיגיד זאת, ומי שמפחד מהמשמעויות של העמקת השליטה הצבאית על מיליוני בני אדם שאינם אזרחי מדינת ישראל, צריך להשמיע קול זעקה כנגד העוולה הזאת. תודה.